אז מה קורה חברים? מההתחלה עד הסוף. אז בואו נתחיל מהחלק הזה. אנחנו פה דקה 35, לא הקליט לי את הסרטון, סבבה. כל הריבר שהיה פה לא הקליט, סבבה. אז בקיצור אנחנו... והנה הסרטון. אבל פשוט לא הקלטנו לכם את הדקות הראשונות. לא שמת לב שהם שינו קצת את ההליכה, וקצת ממש, אתה הולך קצת יותר מהר. זאת מהרכב שלי זה ג'יפ, יותר חזק. איזה גנגסטרים אנחנו? זו... הרכב שלך אולי יותר מהיר. אם יש עליך אנשים תגיד. פשוט תיסע קצת יותר לאט. אז מתי שלך יש רכב כזה וג'יפ קטן? חמוד. או, הדר, אתה הולך לזירת הקרב. אתה נכנס לזירת הקרב. הדר, תוריד לנוק. תוריד את כולם פה לנוק. הדר, יא גנב קילים. באים אלינו גם מאחורה, אני ברחתי. הדר, תעזור לי, אני קצת HP. אני צריך את המטבע שלך. יופי. אני רק שתדע, אתה גנבת לי הרגע 3 קילים. וואו, הדר, כמה אנשים. מה? אתה 5 קילים? אני יודע. הדר, חכה, אני שם חיים. לא ראית פה? מה קרה? הדר, רק שתדע. אתה יכול לקחת לי את החיים. רגע. מה תעשה אם לא בא לי? יאללה, סע. הדר, למה אתה מפעיל בוסט? הדר, מדי פעם יקרוס לי המחשב, אז תיזהר. אז כאילו תשמור עליי לכמה... לדקה כזאת. עכשיו בתוך המים, זה עמיד במים. לא, הדר, תבדוק באמת אם זה עמיד במים. לא, יש לי קצת זהב, אתה יכול להביא לי קצת? יש לי כולה 5,000. הדר, יש לי הדר יורים, חכה. בא לי קיל כל הזמן. הדר, לא מסיתם. מה אתה? למה? אבל למה שתברח לי? למה שאתה עולה ויורד? למה? למה שתעלה ותרד? כאילו אתה לא רוצה שאני אהיה פה. כולם מביא לוט גרוע. הדר, זה ההום בייס. מה אלק סמלק עם האלק שלך. יא מותאים. איפה הדברים? נכון. באמת, לא לקחת, תודה. אוי, איזה טעים זה היה. לא היה נראה שאורי אוכל טעים. תראה.
בוא ליד ה... בוא אחריי, בוא אחריי. שיט. תרים אותי. אל תעשה כמוני כי נוחתים עליך. תרים, מהר. מהר, נוחתים עליך. אם אנחנו בגלל זה מפסידים במשחק אני מת. למה זה תיקח אותי? למה? תביא לי את המטבע שלך. אני צריך מדקיט, לא מטבע. לא, אני לא עולה סבבה. אני נכנסתי לרשת. לא, זה הראש את הבור. אין לך בשביל איזה חיים? מדקיט קטנה. חמודה. קטנה. אפילו אין לך... מה? אדם... אלו. עושים מחר אותנו. לא, אני מעדיף את זה. נו, סטרייק. אדם יורים בי מעוד כיוון, כי יש פה עוד אנשים, ואתה לא עוזר לי, כי אני באמצע מדקיט חרא. ואין לי איך לצאת. תודה, אדר, עזרת לי מאוד. הנה, סופרייז לי. הרגתי. אתה יודע שגנבת לי 5... שגנבת לי 5 קילים. אוקיי. אדר, נוחתים עליי, תעזור לי, נוחתים עליי. נוחתים עליי. הנה הוא, בוא להרים את הכרטיס. אדר. שלא ירים את הכרטיס. לא תקבל ולא... הנה הוא עליי! אדר, לא משנה, מתנו. ידעתי, אני גאון. אני ידעתי ששנים מסריחים סבתא שלהם. סבתי מדודה שלה. טוב, אדר.